עוד שנייה, ואנחנו מיד מתחילות. כן. רגע, אז למה יש לי עכשיו? יש לי את המסך של הפייסבוק. יש, אז אנחנו בלייב גם בפייסבוק, בקבוצת הרצאה עושה. בוקר טוב, ליאל, ובוקר טוב, ליטל, שהצטרפה, ומאיה, איזה כיף. אז אני אתחיל קודם כל מזה שהדבר הזה שקורה פה הוא לא הרצאה, הוא לא זום של שליחת אור לכל הנוגעים במלחמה הזו, הוא מפגש חיבורים, שזה אומר שאנחנו קודם כל רוצות רגע לחזק את עצמנו ולהתחבר לעצמנו, וברגע אחרי שנוכל לחבר אנשים לעצמם, לטובת מי שלא הייתה במפגש הקודם, אני רק אתן איזה כזה משפט הקדמה קצר בתפיסה שלי לגבי מה שקורה עכשיו. בגדול לא נכנסת פה לתיאורי מלחמות וזה, אנחנו כולנו באותו מבינות פה את המצב ואת הכאב. אני רק רוצה כן לתת מהפרספקטיבה שלי למה אנחנו זקוקים כרגע בתור אנשים, בתור מדינה, בתור עם ובתור בעלי ובעלות עסקים. אז כרגע אני חשה שהתחושה הכי קשה היא החוסר ביטחון והתחושה של הנטישה, אין לנו על מי לסמוך, בגדו בנו, הפקירו אותנו, והתחושה הזאת כולנו חווים אותה. עכשיו, אם אין על מי לסמוך, ואין לנו מי שיגן עלינו וישמור ויציל אותנו, אז על מי יש לסמוך בעצם? איך אנחנו יכולות כן לקבל את הביטחון? מזה שנסמוך עלינו, על עצמנו, ואם לנו יש איזשהו סנטר, איזשהו עמוד שדרה כזה שאנחנו יכולות לסמוך עליו no matter what, אז יהיה לנו הרבה יותר קל גם לעבור את התקופה הזאת וגם בכלל בחיים. כי בעצם התחושה של הביטחון הזה שמישהו שמר עלינו, שהייתה ממשלה שדאגה לנו, היא אשליה. ואני רואה את זה ככה שבעצם אנחנו רגע התפכחנו מהאשליה הזאת, התעוררנו, וולקאם, היי, אנחנו בעצם לא באמת שומרים עליכם, אנחנו בעצם עושים מה שאנחנו רוצים כדי לשלוט בכם, ותתמודדו. אז ככה אני רואה את זה, אני יודעת שזה לא דעה מאוד פופולרית, אבל כאן אני מרשה לעצמי להגיד אותה, ובתקווה שיבינו אותי, ויראו בזה את המקום של בואו נחזק את עצמנו, כדי שנוכל באמת, א', אנחנו, הקבוצה הזאת פה של עסקים, שהמהות שלהם היא לחבר אנשים לעצמם, נחזק את עצמנו כדי שנוכל לתת לאחרים, ולאחרים האלה שכרגע הרבה פעמים לא בביטחון ולא בתחושה שיכולים להרים את עצמם, אז לנו יש פה תפקיד. אתמול בשיחה המקדימה עם תום, אמרתי לה, תקשיבי, צריכים אותנו עכשיו יותר מתמיד, כי הכל נשמט, והחיזוק הזה של העמוד שדרה מבפנים, הוא נחוץ היום יותר מאי פעם. אז זה רק ככה בריף אירועי הפרקים הקודמים. מכאן אני רוצה רגע באמת לשתף אתכם במה הכוונה שלי למפגש הזה, ולשמוע מכם בצ'אט מה הכוונה שלכם, מה אתן הייתם רוצות לצאת מפה היום. אז אתן מוזמנות כבר פשוט לכתוב רגע בצ'אט, כמו בכל מפגש איתי אני תמיד שואלת, מה הכוונה שלך המפגש הזה? אז אני אשאל גם אתכן, גם אם אתן מכירות אותי ואת השאלה הזאת, וגם אם לא, מה הכוונה שלכם? מה בא לכם לצאת מהמפגש הזה? מה אתן רוצות, מתכוונות שיהיה פה? תכתבו לנו בצ'אט, ואני אספר שהכוונה שלי היא שבאמת כל אחת תוכל לצאת קצת יותר מחוזקת, קצת אם אנחנו מדברות על חיבורים, אז קצת יותר מחוברת לעצמה, כדי שנוכל רגע לדעת מה הצעד הבא שלנו, איך אנחנו יכולות רגע כן לייצר תנועה, לפעול, להזיז, ואני לא מדברת על למכור ברבק, אני מדברת על תנועה עדינה של כל אחת מהמקום שלה. אם את בכלל כרגע לא בעסק, אז אולי לעשות צעד קטן כדי רגע לשבת, להושיב את עצמך לעשות משהו. אם את כבר במחירות, אז אולי לראות איך את יכולה להעניק יותר לקהל שלך. זו הכוונה שלי. אז אני אשמח רגע לשיתופים שלכם בצ'אט. מאיה כותבת? לתמוך ולהתמך. ליטל. לצאת עם מושג מה אני עושה עם העסק בתקופה הזו, ממש חשוב. טלי כותבת השראה לתרומה לצד פרנסה, איזה יופי של הגדרה.
תרומה לצד פרנסה, זאת אומרת זה לא או זה או זה. לקבל השראה ולפתוח את הראש לכיוונים חדשים, יהיה פה שקט ופוקוס, לעשות את הצעדים הקטנים במקומות הנכונים, למצוא שוב את הקול שלי, ממש, בתוך המצב הזה. אז אתם מוזמנות, מי שעוד לא כתבה, כדי שיהיה לכן איזשהו מין משהו שהראש שלכם מתפקס עליו, ובדרך כלל זה מה שקורה בסוף בפגישה, אז כדאי. ולמי שלא מכירה אותי, אז אני סיוון צברה, אני גרה בקיבוץ אייל, שזה ליד כוכב יאיר, כפר סבא, ישראל, ובעצם מה שאני עושה ביום יום, וגם היום, זה ללוות עסקים של כל המהות שלהם היא לחבר אנשים לעצמם, ואני עושה את זה דרך ליווי שהוא גם של התפתחות ושל תודה, וגם הכי פרקטיקה של פיתוח מוצרים, דיגיטל, דפי נחיתה, כזה מין שילוב בין העולמות. ויש לי את קהילת רוצה עושה, לנשים שרוצות ורוצות לקצר את הזמן בין הרוצה לעושה, שיש שם קצר. רוצה עושה, פחות פרפקציוניזם ופחות מעצורים, על זה אנחנו עובדות בליווי. היום אני מארחת את תום היקרה. תום, תעשי שלום, תפתחי רגע, דברי אלינו, תעשי לנו רגע, מיקרופון שלך פתוח? כן, כן, פתוח, בטח. את רוצה רגע מילה על עצמך? כי את עושה המון דברים, תמיד אני לא יודעת איך כזה, מאיפה מתחילים להציג. אז בוקר טוב, אני תום אלרום. אה, אפשר להגיד, אם אני מוצאת רגע איזה משפט אחד כזה כולל להגיד עליי, אפשר להגיד שאני יזמת סדרתית. אה, אני מסוג האישיויות האלה שמולטי, שקשה להם להסתפק בעסק אחד או משימה אחת, ולכן אני עושה הרבה דברים. יש לי עסק למכירת מוצרים מהודו, בגלל זה אני בהודו, זאת אומרת נסעתי בלי קשר ונתקעתי פה כזה. בשביל הבן שלי זה לא טוב, אני שמחה שאני חוסכת לו. וחוץ מזה יש לי קבוצה של כמעט 24,000 איש, שנקראת השראה לפרנסה בנדודים, שבעצם אני כבר 5 שנים רוצה לאפשר לאנשים, או לעזור לאנשים לאפשר לעצמם את אורח החיים הנוודי, או זה שיכול לעבוד מכל מקום. וקרה מקרה שפשוט עכשיו, ספציפית, ממש בגלל המצב, יש המון המון אנשים שהם displaced, כאילו לא מבחירה. הם לא בבית שלהם, אולי הם מפונים, אולי הם בחו"ל, אולי הם צריכים וככה, לשנות כיוון ממה שהם עשו עד עכשיו בעצם גם, באותו מקום הם שהם צריכים נמצאים בו. למצוא את הפרנסה שלהם עכשיו. אז ככה מתוך הדבר הזה פתאום נולד עוד איזה משהו קטן, שפתחתי קבוצת משרות מרחוק, שאני מלקטת במשרות, ובום, התמלאו בכמעט 3,000 איש ב4-5 ימים. אז כן, כל הזמן דברים נולדים, ובעצם אחד הדברים שדיברתי עליהם עם סיוון בשיחה המקדימה, זה איך אנחנו, באיזה כלים של חשיבה אני משתמשת, ואתם יכולות להשתמש בעצם בשביל ההמצאה העצמית הזאת מחדש, ככל שאנחנו נדרשות לה. מהמם. זה העיקר. אז על זה בעצם על זה תהיה רוב השיחה שלנו היום, על איך אנחנו נשארות רלוונטיות. קראתי לשידור הזה, מה עכשיו? מה עכשיו? אנחנו כבר אחרי הגל של ההלם, אחרי הבוקס בבטן, רגע, אוקיי, ומה עכשיו? ואני גם מרגישה שקצת, אולי פחתה קצת הביקורת על זה שאנשים ממשיכים לעבוד ולעשות עסקים, וגם אם היא לא פחתה, אנחנו פה כדי להמשיך את החיים ולהמשיך לחיות, ולהמשיך להיות חיוניות, וגם להמשיך לפרנס את הבית שלנו, כי כמו שאמרנו, אנחנו פה ואף אחד לא ידאג לנו, אז עלינו. ולפני שאנחנו רגע מדברות על לתת לאחרים ולצאת החוצה ולהיות באיזה, למצוא את הפרנסה שלנו מחדש, אני לא אוהבת את המילה הזאת פרנסה, היא עושה לי כזה הרגשה של הישרדות, אבל אני זורמת עם השם של הקבוצה של פרנסה בנדודים. אז אני אומרת, רגע לפני זה, אני
מרגישה שמה שכל יום אני מתעוררת איתו זה רגע מה בשבילי, מה מחזק אותי. אז אני רוצה לשאול אתכם רגע אם יש סקאלה כזאת של בין 0 מרוסקת, אין לי אותי, לא זוכרת מי אני, לבין 10 אני מלאה ומחוברת לעצמי עכשיו מאוד, עכשיו ברגע הזה, לא באופן כללי, לא במלחמה, עכשיו, בבוקר, בין 0 ל-10, עד כמה את מרגישה רגע מחוברת לעצמך? תכתבו רגע בצ'אט, 8.5, 8, 9, כל התשובות לגיטימיות, גם 0 וגם 1 וגם 10, זה ממש ממש בסדר. רק כדי רגע לעשות צ'ק עם עצמנו. יש פה 6, 7, 6, 9. מי שצופה בשידור הזה אחרי, אני מזמינה אתכם להשתמש בשאלות, להשתתף כאילו אתם בלייב, לענות כאילו אתם פה איתנו. 9, 8, מספרים גבוהים בסך הכל יש לנו פה. Alright, אז מהמקום שאתן נמצאות בו עכשיו, 7, 6, זה נע מהר. הכוונה שזה נע בין המספרים, זה זז מהר. מה שאני רוצה להוסיף לכוונות שלי מהשידור הזה, שנצא כל אחת דרגה אחת מחוברת יותר לעצמה. עוד פעם, כדי שמתוך ההנחה שאם אני מחוברת לעצמי ויש לי סנטר ואני מרגישה בזון שלי, אני יכולה פשוט יותר בקלות להעניק לאחרים, לעזור להם לחבר את עצמם, לעשות פה ריפוי, פשוט יותר מהיר ויותר עמוק. אז בעצם אני רוצה לשאול אתכם ליצור פה איזה בנק מאגר כזה של רעיונות שמחברים אותנו לעצמנו, ולשאול אתכם מה יכול לעזור לכם להתחבר עוד טיפה לעצמכם. אם אני ב8, איך אני יכולה להגיע ל9? מה יכול לעזור לי? מה תומך בי? אני יודעת שלמשל זמן לעצמי זה משהו שנורא נורא נורא חסר לי. בקצת זמן שהילדים שלי עכשיו במסגרת, אני כולי בעשייה, בעבודה, בקידום של דברים, והזמן הזה לעצמי חד משמעית יחבר אותי, אפילו אם זה חצי שעה רגע לשתות קפה במרפסת בלי אף אחד. לרקוד עוזר לי מאוד מאוד מאוד, מחר יש לי שיעור נייה ואני לא מוותרת עליו. ריטלין, קרן אומרת ריטלין, מחבר לעצמה, אוקיי, מה שצריך. מה עוד עוזר לכם לחבר את עצמכם? כי זה ייתן לנו השראה ורעיונות שאולי אנחנו לא חשבנו עליהן, ואולי אפשריים גם לנו. ים, וואי, אני גם נורא רוצה ללכת לים וקצת מפחדת. הליכה בחוץ, בטבע, מסביב למושב, כן, ממש מי שיכול לצאת כמה שיותר לבחוץ, זה מעולה. נשימות, פוקוסינג, לשיר בבית כזה, לשיר בפומבי, לשיר עם חברים, שיחה עם חברה, עשייה, גם אני מרגישה שעשייה עוזרת לי, ואני עושה את המשדר הזה לגמרי גם בשבילי. שיחת לב עם חברות שבאותו הווייב שלי, אני שמה רגע 4 קווים על שאותו הווייב שלי, כאלה שאוהבות אותי כמו שאני, כאלה שבאופן תמידי מראות לי חלקים בי שאני לא רואה. וואי, איזה כיף שיש חברות כאלה, ליאל. מאיה גם מדברת על שיחה טובה, להיות בחוץ, לשכב על האדמה, יואו, כן, לא עשיתי את זה מלא זמן. אני הולכת לעשות את זה היום. הייתה לי כזאת רוטינה של זמן עננים, 5 דקות ביום, שמתי לי מחצלת בחוץ, ועצמתי עיניים, הסתכלתי על העננים, ולא עשיתי את זה מלא זמן. אז תודה לתזכורת. ארוחה עם חברים, נשמע לי מעולם אחר. יוגה, כתיבה, לשיר לעצמך זה המקצוע שלך, הבנתי אותך, אז גם וגם. מדיטציה, זמן עננים זה מעולה. מוזמנות ממש ללקט פה, תראו, זה בנק כיפי. מפגשים כאלו, כן, גם לי זה מחבר. ובאמת, תראו כמה רעיונות מקסימים שיכולים גם להיות עבורנו כזה, לקחת השראה, הנה זמן עננים אני רוצה לקחת לעצמי, וגם ללקוחות שלנו, לקהל שלנו, כל אחת פה יש לה עסק שפוגש אנשים בחוץ, גם אם לא עכשיו בפול כמו שהיינו קודם, יש לנו קול, יש לנו פייסבוק, יש לנו אינסטגרם, יש לנו טלפון, יש לנו וואטסאפים, אנחנו יכולות לתת את הכלים האלה גם לאחרים. אז הנה בנק ממש מגניב של רעיונות שאפשר לשלוף מהן, כדי להיות רגע יותר בנינוחות עם עצמנו. ועכשיו אנחנו רוצות לדבר רגע איך אנחנו מחברות אנשים אחרים לעצמם.
כי בשביל זה התכנסנו פה היום, ולכל אחת יש את הדרך שלה, את העסק שלה, שבו היא מחברת אנשים לעצמם. ואני רוצה להחזיר רגע את המיקרופון לתום, ולדבר על כאילו אני רואה שתי רגליים לדבר הזה. רגל אחת זה אם את עכשיו חייבת כסף, כמו שתום אמרה, חייבים כסף עכשיו, חייבים למצוא משהו להכניס ממנו כסף. זה מין, יש פה איזה דרך פעולה אחת ודרך חשיבה אחת, ולא מתנצלת וקמה ועושה מה שצריך כדי שזה יקרה. ויש את הרגל השנייה של מי שרגע יכולה עם קצת אוויר, עם קצת אורך רוח, עם קצת חסכונות, או עם, בוא נגיד אפילו לא, אני לא מדברת על חודשים, אבל אם היא יכולה להסתכל חודש קדימה ולהיות רגועה, אז יש כאן קצת דרך פעולה קצת אחרת בהסתכלות שלי. אבל ככה או ככה, יש מלא מלא דברים שאפשר לעשות. מסכימות? כשכולנו יכולות למצוא משהו לעשות? יופי. ואני אגיד עוד משהו, גם מי שלא מסוגלת כרגע להרים את עצמה, ולהציע מוצר ולפתח משהו שמתאים לתקופה עכשיו, כי זה דורש משאבים, זה דורש איזשהו חוסן לבוא ועכשיו להרים קמפיין למוצר חדש. אז גם אם אתן לא מסוגלות כרגע, אני רוצה לתת לכם כמה דוגמאות שפגשתי, מדברים פשוט מדהימים שראיתי שאנשים עושים, שקולגות שלי ושלקוחות שלי עושות. אז אחת מהם זה הדוגמה של תום, שתכף רגע תרחיבי עליה, של הפרויקט הזה, מיזם של המשרות. רוזין רוזנבלום, מי מכירה? אישה מדהימה, הציעה הדרכה שקורית ביום ראשון, וההדרכה הזאת מדברת על עסקים ואיך אפשר להיות רלוונטית, וזה הולך להיות כמו של רוזין, מאוד מובנה ומלא בערך. מה היא ביקשה? זה בחינם, זה לא עולה כסף, אבל כל מי שמשתתף בשידור הזה מתחייב לתרום כסף למשהו, לחיילים, לדרום, לאיפשהו, משהו שקשור למצב. אז גם מיזם שהוא של נתינה, גם מצד שני נותנת ככה מין ערך מוסף בזה שאנחנו מתחייבים לתרום, וגם היא תציע שם איזשהו קורס שלה, איזה חבילת קורסים שהיא במקום לא יודעת 1,000 ומשהו, במחיר מאוד מוזל, מסובסד. אז הנה משהו שאפשר לעשות שהוא לא מחירתי מאוד, והוא ככה עדיין מיזם שהכניס לה בטוח מלא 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 מתעניינים לרשימת הדיבור, ואנחנו היום רוצות להשקיע בנכסים, בתשתיות שלנו, באתר, כל הדברים שלא הספקנו, זה הזמן. עוד דוגמה מהממת זו של אלינוי מגרפי טיול, יש לה חברה של סיורי גרפיטי, לא רק בארץ גם בעולם, ואלינוי היא גם חברה וקולגה, והיא אחת היזמיות הכי מבריקות שאני מכירה. מה היא עשתה? אין עכשיו, מי עכשיו יבוא לסיור גרפיטי? נכון? מה הראש שלנו בכלל ללכת לסייר? אז קודם כל, רחל והעוגיות, יש את התמונה הגדולה הזאת שראיתם בטח בכל העיתונים ובכל הרשתות של גרפיטי כזה עם העוגיה, עם רקע צהוב כזה, זה שלה. ממש שנייה אחרי שהידיעה הזאת על רחל הגיעה לטלוויזיה, הם הלכו, היא והצוות שלה, ועשו גרפיטי ענק בפלורנטין של רחל והעוגיות. כבר זה יצר באז, הזמינו אותה לכל הרשתות, כולם דיברו על זה. יצר הייפ, כולם פתאום שמעו מי זאת הגאונה שעשתה את זה. חשיפה מדהימה על העסק שלה. מלא לייקים והתעניינות ורשתות, ושמו לב אליה. הדבר השני שהיא עשתה, זה היא אמרה, טוב, אין עכשיו סיורים, אני לא יכולה למכור. קודם כל התקשרה, יצרה קשר עם כל הסיורים שנקבעו, ואמרה להם, אני מבקש מכם לא לבטל את הסיור, אנחנו ניתן לכם זיכוי לסיור כשיהיה אפשר. אז בזה היא גם מנעה את זה שכל העסק שלה עכשיו יהיה בהפסדים ויצטרך להחזיר כסף, וזה סיור 150 שקל, משהו כזה, אז אנשים אמרו אוקיי, אנחנו יכולים לחכות. מה שהיא עוד עשתה, היא הזמינה אנשים מהדרום, מפונים, כל מיני כאלה במלון שפיים, בתל אביב, כל מיני כאלה שגם ככה עקורים מבתיהם, קצת לשמח אותם, ונתנה סיורים, די נותנת, סיורים בחינם לכל מי שמפונה מהבית שלו, פשוט בואו לסיורים, ואנשים באו לקיר והצטלמו איתו, בקיר של רחל. אז נתנה משהו שהוא כיפי, האנשים האלה נכנסו לרשימת דיבור שלה, האנשים האלה יספרו לחברים שלהם על החוויה הכיפית הזאת שהייתה להם, יפרגנו, יוקירו את העסק הזה, איזה יוזמה מדהימה, נכון?
ואני בטוחה שגם זה יוביל לחיבורים בהמשך, שיובילו לאיזושהי תנועה עסקית. מספיק שמישהו מכיר איזשהו ארגון שיזמין את הארגון הזה לסדנת גרפיטי, אז זה קורה, זה יקרה בהמשך. וכשעושים בנדיבות ככה בלי כל הזמן להבין מאיפה בא הכסף, אז פתאום יש נחת לעשות. דוגמה אחרונה לפני תום, זאתי אולגה מפרוט אנד בלום, שהיא גם לקוחה יקרה, שהיא יזמה עם כל הארגון, אנשי הפרחים הם קוראים לעצמם בישראל, את המיזם המטורף הזה שראיתם בבימה, שזה סידור פרחים ענקי. יצא לכם לראות את זה? צילמו את זה מרחפנים, וזה הפך להיות מין ממוריאל כזה בכיכר הבימה, ממש משהו ענק על כל הכיכר של פרחים שכתבו I stand with Israel, וגם אני עומד עם ישראל בעברית. זה ענק, זה ממש כמה עשרות מטרים, ובעצם החשיפה היא לא מכרה שום דבר, אבל היה שם ארגון, התנדבות, רוח כזאת יזמית, כל האינסטגרם שלה מפוצץ בתגובות על זה, והיא אחת המוכשרות בתחום הפרחים, זה מה שהיא עושה ביום יום. עכשיו לא מזמינים פרחים לצערנו להזכרות ולוויות ושבעות, שגם את זה היא יזמה בסטודיו שלה. בעצם הוא הפך להיות חמ"ל של גלגלים כאלה להלוויות, וכמה שזה כזה מין הצד הלא שמח של החיים, זה נתן לה אפשרות עדיין להיות בעשייה. דיברנו על זה שגם עשייה מחברת אותנו לעצמנו ולאחרים, אז זה הדרך שלה הייתה להיות בעשייה. ועל הדרך אני יודעת מאחורי הקלעים שהיא עדיין משפרת תשתיות, עושה כל מה שצריך כדי שהאתר יהיה מקודם אורגנית, עושה, לא יושבת בבית ואומרת אוי אין אירועים עכשיו, אף אחד לא מזמין פרחים, מה אני אעשה, אני אשב ולא אעשה כלום. אז 3 דוגמאות, נכון יפות? לי זה פשוט עשה שמח, כל דוגמה כזאת אספתי, אמרתי הנה, אפילו שיתפתי אצלי בזה, הנה תראו אפשר לעשות משהו, אפשר להיות יוזמת גם בתחום שלך. ואני רוצה תום להעביר אליך את המיקרופון ושתספרי לנו מה גרם לך בעצם לדבר הזה לקרות עכשיו, כי סיפרת לי שאת כבר המון זמן חולמת לעשות דבר כזה, מיזם כזה של משרות. כן, זה מאוד מעניין מה שאת אומרת, כי באמת אני חושבת שאולי מה שאפשר לי ככה להוציא את זה יחסית מהר מאוד לפועל, זה עצם העובדה שחשבתי על זה לפני כן. אז כמו שאמרתי, אני מנהלת קבוצה של נוודות דיגיטלית, שהמהות שלה זה עבודה מרחוק. ועלה הרבה פעמים הצורך הזה של משרות, כן? לא כולם רוצים להיות יזמיות או יזמים. כן. וגם אם הם כן רוצים להיות יזמיות ויזמים, אז במיידי צריך כסף עבודה עכשיו לטווח הקצר, כדי שיהיה את האורך רוח לבנות משהו לטווח הארוך. אז הרעיון הזה היה שם קודם. יש איזה קולגה שהקימה קבוצה בפייסבוק של משרות לנוודים דיגיטליים. אז כזה שחררתי את זה, והיא יש לה שם קבוצה והיא מעלה בקצב שלה. מעלה משרות. לפני שהיא הקימה את הקבוצה הזאת, אצלי היו שרשורי משרות, כן? בקבוצת פייסבוק שלי, שאני הייתי מלקטת ככה כשאני נתקלת פה ושם. אבל באמת, כל התזוזה הזאת של האנשים, שהיא לא מבחירה איתה עכשיו בהכרח, מבריחה יותר. מבריחה, זאת אומרת, נגיד רוב האנשים אצלי בקבוצה מתכננים את זה, חולמים את זה, חושבים על זה לפחות שנה קדימה, אבל מי שעכשיו לא במקום שלו, זה מעכשיו לעכשיו. יש אנשים שאני פגשתי פה בחוף, משפחה שלמה שהתפנתה מראש פינה בגואה, ואני יודעת על הרבה שנמצאים בפורטוגל מעכשיו לעכשיו וכולי. אז מה שאני החלטתי לעשות זה לפתוח קבוצת וואטסאפ. לא תיארתי לעצמי שזה יגיע לממדים כאלה מטורפים, האמת. ופתחתי קבוצת וואטסאפ וגם טלגרם, זאת אומרת,
כל מי שנגיד מצטרף, הרי לא רואה היסטוריה בוואטסאפ, אז יש שם בתיאור לינק לטלגרם, ששם כן אפשר לראות היסטוריה, ואני פשוט ממש מיום חמישי או שישי ועד עכשיו, זה מה שאני עושה, אני רק מלקטת משרות מלוחות שונים, באמת, כאילו, ממש כאילו נשאבתי לזה כל כולי. כמה שוב, זה זמן ביום, בהתנדבות. כמה זמן ביום את מקדישה לזה? לדעתי בין 4 ל5 שעות. וואו. זה מטורף, זה לא יכול להחזיק מעמד בפורמט הזה כל הזמן, אני אפילו גם מגייסת מתנדבים, אבל המתנדבים זה לא כאילו משרה פה, משרה שם, זה לא העיקר. אמ, אז ו... בעצם פתחת את זה, כי מה שהיה זה שחשבת על זה המון זמן, חודשים את כבר חושבת ואומרת בטח מי יהיה איתי בדבר הזה, ואיזה פלטפורמה זה יהיה, ואיך זה יהיה מסודר, ואיך אני אעשה קטגוריות, וכל המחשבות האלה, בום, ואם הגיעה בכלל המלחמה, לעשות את זה גם, כן, כאילו אם ואיך יש בזה אני, מה המודל כסף בכלל. הכלכלי, נכון, אם יש בזה כסף, ובום, הגיעה המלחמה, ו4 דקות והדבר הזה נפתח פשוט. כן, כאילו אני חושבת שעצם המחשבה שזה עכשיו בהתנדבות כרגע, שחררה אותי מכל האוג'רס המוחי הזה של איך לעשות את זה ובאיזה פורמט. עשיתי את זה בדרך הכי קלה שאפשר, פשוט וקל. הכי מיידית, הכי נגישה לכולם, וגם שחררתי את המחשבה על כסף. אבל עצם זה ששחררתי את המחשבה על כסף זה דווקא מעניין. כי בתוך התיאור קבוצה שמתי גם לינק לפייבוקס כאילו לתרומות, וגם דרכים אחרות לעזור, זאת אומרת אם זה להתנדב בללקט משרות, אם זה להפיץ את האתרים שלי ואת המוצרים שאני מוכרת, אם זה להפיץ את האתגר שאני עכשיו משיקה, שזה אמור לעזור לאנשים לפצח מוצר שירות שאפשר לעשות מרחוק והוא בתשלום. וקודם כל הדבר הזה הקל עליי מנטלית לפרסם. כי ברגע שאני משלבת את כל ההתנדבויות שלי ואז מכניסה משהו בתשלום, זה מנטלית הרבה יותר קל לי לשווק בתקופה הזאת, כאילו תקופה סופר רגישה, ללכת על ביצים וזה, ופתאום זה הרבה יותר מסתדר לאנשים בעין. זה דבר אחד. ודבר שני, פתאום אתמול קלטתי שנכנסו כמעט 700 שקל בפייבוקס. אני הייתי בשוק. לא הסתכלתי על זה אפילו, שתביני. אז זה כזה, זה פינאץ כזה, זה בקטנה, זה העלויות מחיה שלי אולי, אבל עדיין זה משהו ועדיין זה שהוא... אנשים שאמרו, אני מעריך את מה שאת עושה, ואני כן, מוכן לשים כמה שקלים מהכיס שלי כדי לתמוך כן. בעשייה הזאת, וזה מאוד מאוד מרגש. זה נכון, זה ממש, היו 5 שקלים, 10 שקלים, כאילו ממש בקטנות, מה שאנשים הרגישו שהם יכולים, וזה ממש היה משמעותי, כי גם תחשבי, יש 3,000 איש בקבוצות האלה, מתוך זה משהו מסתדר לאנשים, לא הכרחתי אף אחד, וכן כאילו. העזת לבקש, שזה דבר אמיץ, להגיד בואו תתמכו בעשייה שלי, תעבירו לפייבוקס, אחרי שאת 4-5 שעות ביום משקיעה, זה, זה דבר אמיץ בעיניי לבקש, ומצד שני מאוד הגיוני וראוי, זאת אומרת, אף אחד לא מממן את זה, ומספיק שמישהו מצא שם, בעלי גם מחפש עבודה, נתתי לו קישור לקבוצה, ודרך זה הוא גילה פלטפורמה שנקראת Upwork, שהוא לא הכיר קודם, שזה כמו פייבר כזה, שאפשר למצוא בו משרות, עבודות פרילנס, כל מיני. והוא ממש אפרופו, נדלק על הרעיון הזה, שאפשר למצוא משהו, כן, אפילו שהוא עוד לא מצא. פתח לו כן. כזה את הראש לעוד אפשרויות. אז אני אומרת, בעצם, איך זה משתלם לך, או מה מחזיק אותך, כי 700 שקל זה לא משתלם, אבל מן מה הסתם. מחזיק אותך, מה גורם לך להיות עדיין בכזאת התמסרות, ולהשקיע 4-5 שעות ביום, זה מלא, זה בקושי הזמן שהילדים שלי במסגרות, כל יום, בלהיות בנתינה הזאת. מה מחזיק אותך שם? קודם כל,
רגע, התבלבלתי פה מהר, תודה. קודם כל רציתי להגיד גם, להוסיף, אפרופו אפוורק, שתוך שניות ארגנתי הרצאות בהתנדבות, גם על לינקדאין וגם על אפוורק, כאילו לאנשים שרוצים לשפץ את הפרופיל שלהם ואת הקורות חיים שלהם ולהבין את הפלטפורמה עצמה של אפוורק. אז הכוח הזה שנוצר שם אפשר לי לארגן את זה. נוספו לי, לא יודעת מה, עוקבים ברשתות החברתיות בלי שהתכוונתי, כאילו אנשים מתייגים אותי וכולי. והנה ברגע זה, בעודנו מדברות, מאיה המהממת כתבה שאתמול הייתה לה שיחה, אני מקריאה את זה למי שלא רואה בפייסבוק, עם בעלת עסק, שזה בדיוק האתגר שלה כרגע, לפצח מוצר שאפשר לעשות מרחוק, מפנה אלייך. אז תודה. זה כאילו, באמת, תראי כאילו מה קורה מזה זה האדוות, האדוות. אז מה מחזיק אותי? קודם כל, אני רוצה להגיד משהו על עשייה. וזה, אני אדבוקטית שזה ממש, ואני גם מלמדת את זה, כשמשהו יוצא מאיתנו בכוח, באנרגיה, במסירות, בשטף וכולי, אני סיגלתי לעצמי איזושהי פילוסופיה שאני לא מתנגדת לזה. כי לא תמיד אפשר לראות את המוצרים או את השירותים על ההתחלה שיהיו בתשלום, והם נוצרים מתוך התנועה. וזה מה זה חשוב, כאילו באמת זה כל כך משמעותי. הרבה פעמים אנשים, לא יודעת, התחום תשוקה שלהם זה, לא יודעת מה, אומנות. פעם אחת מישהו פנה אליי לעשות לייבים על אומנות, הוא לומד תואר שני בטיפול באומנות, ועכשיו זה לא היה לי מתאים לקבוצה, אבל אמרתי לו, תקשיב, תפתח קבוצה, אני רואה אחר כך הרבה מוצרים שאתה יכול להוסיף לזה, מוצרי אומנות, חוגים, כל מיני דברים, ברגע שיווצר את המומנטום, ברגע שנוצר הקהל, ברגע שיש עיניים שצופות במה שאתה עושה, אחר כך יתווספו לזה המוצרים והשירותים, באופן אורגני כמעט, כאילו מתוך התנועה. אז למדתי לא להתנגד לזה, וזה בעצם אחד הדברים שמחזיקים אותי. אז כאילו בעצם נוצר כאן איזשהו מצב שהשתחררתי רגע מהשאלה מאיפה יבוא הכסף, שהיא גורמת להמון התנגדות, והיא גם זאת שמנעה ממני לעשות את זה עד עכשיו, ופתאום נוצר מובמנט ענק. עכשיו סתם נגיד מחשבות שכבר עלו לי, נגיד להמשך כשירגע המצב, וכשכבר לא נהיה במצב חירום, להמשיך אולי את הפרויקט הזה, ושאנשים ישלמו איזשהו סכום סמלי על הדבר הזה. 10 שקלים, 20 שקלים, משהו שכזה מספיק ש100 איש ישלמו 10 שקלים, זה כבר 1,000 בחודש, ואז אני יכולה לשלם למישהי שתלקט את המשרות, לא יודעת, זה כזה מחשבות להמשך, זה עדיין לא קונקרטי בכלל. אבל אני ויש לא עוד יודעת אם המון, זה המון יקרה. דבר, יש גם קשרים ופרסומים ומפרסמים שאפשר להכניס, בדיוק. זאת אומרת המודל העסקי אפשר לחשוב עליו עוד מעט ככה ביום שאחרי, אבל זה נורא יפה לראות בעצם שהתנועה נוצרה מתוך איזושהי דלקות פנימית כזאת, מתוך איזו תשוקה, ומה שהכי מעניין פה זה בעצם במקום שהראש שלנו עסק ואנחנו צריכות להיות בלשרוד ולפרנס וזה, ובואו נראה מאיפה בא הכסף, מה שקרה פה וקרה בהמון עסקים שאני מכירה, דווקא לשחרר את המקום הזה של מאיפה יבוא הכסף, איך אני הופכת את זה למודל, מה אני עכשיו עושה פה זום, משקיעה את השעות האלה ולא מכניסה מזה כלום, כאילו למה, וגם יש מלא זומים, ברגע שאני משחררת את זה ואני פה רק כי בא לי, ואני עוקבת אחרי הבא לי הזה, ומי שמכירה אותי יודעת כמה אני חסידה של בא לי, אז דברים מופלאים קורים, ואנחנו, כמו שעכשיו קרה עם האדווה הזאת, אנחנו לא יודעים איפה האדוות האלה יפגשו אותנו עוד דקה, 2, 10. ובינתיים התנועה, יש כאן גם את הבעלי וגם את התנועה שמייצרת עוד תנועה ועוד תנועה ועוד תנועה, ובאמת זה למה ממש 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 חשוב לי שנצא מפה עם איזושהי תנועה, עם איזושהי החלטה למשהו קטן, זה לא חייב להיות. רציתי להוסיף משהו. היום ראיתי פוסט של אנשים של כאילו איפה הם מוצאים את עצמם נגיד בהתנדבויות. אחת השאלות
שאני מעלה באתגר פיתוח פרנסה מרחוק, זה מה אתה מוצא את עצמך עושה שעות בלי לשים לב לזמן, אחד, ועוד שאלה זה איפה אתה מוצא את עצמך במתנדב או שאנשים מבקשים ממך עזרה. למה אני שואלת את השאלות האלה? כי זה שאלות שהן ממש צוהר, איזשהו פתח. לפעמים אנחנו באיזושהי מין עננה כזאת ולא יודעים מה יהיה השירות הבא או המוצר הבא, או נגיד למי שכבר יש עסק לצורך העניין, או אם רוצים להמציא את עצמנו מחדש, או אם לעשות את זה מרחוק, ואנחנו מחפשים את הקצה חוט הזה. אז בדיוק ההתנתבות הטבעית הזאת מראה לנו מה יכול להיות איזשהו קצה חוט בשבילנו. זה לא חייב להיות לגמרי ברור, יכול להיות שלא נראה קילומטר קדימה, אלא רק 10 מטרים קדימה, אבל זה הקצה חוט שאנחנו צריכים, וזה מוביל אותנו למסע גילוי חדש. מהמם. אז דרך השאלות האלה אני יכולה גם לספר על עוד כמה כאלה קטנים שאני ככה עולים לי בראש, סיפורים קטנים אני מתכוונת, שעולים לי בראש גם מהסביבה הקרובה אליי. אז יש גם את נטלי ליכטנברג שהייתה במועדון הפק"ל, פשוט וקל, מועדון שלי, שבעצם דיברה על זה שהיא רוצה לפתח יום אחד קבוצות של האטה, נקרא לזה, שבהם עושים עבודת מדיטציה, וכל הרעיון הוא רגע להאט את הקצב כדי שרגע נוכל להרגיש ולהיות מחוברים לעצמנו. והיא תכננה לעשות כזאת קבוצה פרונטלית, והיא עדיין לא עשתה עם זה כלום. ובום, מחר יש מפגש חינמי כזה, אחרי כל המחשבות וזה, ואיך אני אעשה. אז המודל הכלכלי, איך אני אעשה מזה כסף, כמו שאמרנו, ברגע שאנחנו רגע לא בהאחזות ומפסיקות רגע לחשוב כל הזמן איפה יבוא הכסף, פתאום דברים קורים. אותו דבר מיכל היקרה שיושבת פה, מיכל עובדיה, שגם רצתה לעשות איזשהו מפגש, ועם מוזיקה והפקה, וכן הפקה ולא הפקה, ואם זה יהיה בכסף וכמה כסף, וזה מהיישוב שלה או בתל אביב, איפה זה יהיה, הופ, שלשום, אתמול, מתי זה היה? שלשום, היה מפגש קטן אצלה בחצר. אז הדברים האלה שבעצם משחררים, הדברים האלה שקורים, הם כי אנחנו משחררות איך זה יהיה ומה יהיה ואם זה טוב ואם זה מושלם, וברגע שזה גם בלי עלות, אז גם יש לנו הרבה פחות צורך לשים את הפרפקציוניזם שם, ושזה יהיה מעולה ממש. ומושלם כי הם שילמו. אני התנדבתי, אז אני באה, שמה את הלב שלי, באה מביאה את מה שיש לי, זהו, וזה מספיק טוב. וככה אני רוצה שנעשה גם בדברים שיש לנו, שאנחנו עושות בתשלום. הבנו שאפשר לשתף גם? בשמחה. עליתי בסוף. Yes. אני רק בהתחלת העסק שלי של הפרחי באך, אחרי 17 שנה במשרד החינוך, והמלחמה, יש לנו, שירה סיפרה על זה גם פעם קודמת, יש לנו פק"ל כזה, חמ"ל של הפרחי באך, לא פרחי באך, בכל הארץ, שאנחנו באמת נותנים באהבה לכל מי שרוצה ומרגיש פורמולה מיוחדת שהמרצות שלנו יצרו, פורמולה מרגיעה, בלי אבחונים והכל. ואז אני מצאתי את עצמי, אחרי שמאוד מאוד חששתי, אני בדיוק שבוע לפני המלחמה, אני ממש עובדת על הלוגו ועל הקהל יעד, על המחשבה, והדיוק היה כאילו ילדים, והבנתי שאנשים דווקא, נשים זה קהל היעד שלי. אני הכנתי בשבוע האחרון לחברות, כל מי שבכל הקבוצות שלי, לאיזה 14 נשים בחינם, ובגלל שנגמרו לי התמציות עכשיו, אני צריכה להזמין, אז החלטתי שזהו, שאני פעם ראשונה מבקשת כסף. יש. כן, וזה גם, זה כאילו יש כל מיני מחשבות, כאילו אני מאוד מאוד שמחה וגאה בי, אבל כאילו פתאום אני אומרת, רגע, אולי עכשיו, וזה גם במחיר מוזל בגלל המצב, אבל אני חייבת משהו בגלל העלויות, ואז יש לי את החשש, עכשיו שזה יהיה בכסף, כן ייקחו, לא ייקחו, כאילו, בדיוק אתמול דיברתי עם שירה על כמה זה נראה לי הגיוני, כמובן שלמפונים אנחנו חברנו לפסיכולוגים, ואת זה אנחנו עושים בלי כסף. רגע, דניאלי, אני מדברת רגע בזום. אז זה ככה, הכל מתערבב, אבל זה כל כך לראות את כל התגובות של אנשים שפתאום אומרות לי, אני ישנה בלילה, אני פחות מוצפת,
זה כל כך עושה אז יש לך טוב. גם פידבקים שממלאים את הלב וגורמים למשמעות וסיפוק, ויש לך גם פידבקים שאת יכולה להשתמש בהם לשיווק שלך. נכון, אני זאת עשיתי אומרת, זה ממש גם קבוצת מחזק. וואטסאפ, עשיתי לי קבוצת וואטסאפ עם עצמי של תגובות של מושלם. לקוחות, שבאישורן כמובן בלי שמות אני אעשה, וההוכחה שכאילו כן ישלמו זה שכל מי שנתתי לה רצתה לשלם, ואני מבחירה לא לקחתי כסף, עד הגבול שעשיתי, בסדר, ועכשיו אני צריכה... אז כשאת אמרת חשש אם ישלמו או לא ישלמו, אז אם לא תנסי לא תדעי, נכון. אז קדימה. וגם את יכולה להחליט שנתת פורמולה אחת והשתמשו וסיימו, ובבאה בתור אז היא זה מה כן תהיה בתשלום. שאמרתי, הפורמולה הראשונה בעבר, אבל גם כאלה חדשות עכשיו, זה כבר, זהו, במחיר מאוד זול, אבל, כן, אבל משהו, תנועה, דיברנו על אבל תנועה, עדיין, לייצר תנועה, כן, זה גם אם זה בדיוק. קטן, גם אם זה זול, גם אם זה במחיר מופחת, יש תנועה והאנרגיה הזאת של התנועה היא מייצרת עוד תנועה ועוד תנועה ופותחת לנו את התקיעות ועושה כמו כדור שלג כזה של טוב, של הנאה למשהו שהוא, אמרנו, לחבר אנשים לעצמם, אז כל דבר כזה מגדיל את האדוות ומגדיל את האור וגם את המקום לשפע ולכסף להיכנס. ואני רוצה רגע לעבור לדוגמה אחרונה של כן של כסף, תודה. והרבה כסף, תודה לירון, ואז אנחנו נתחלק ככה לקבוצות קטנות ונוכל לחשוב ביחד איך אנחנו, ניתן לכם הנחיה ככה ברורה, איך אנחנו מתקדמות כל אחת עם העסק שלה. אז הדוגמה האחרונה שלי היא לאישה יקרה שאני עובדת איתה שקוראים לה כרמל אגר, מי שלא מכירה מיד ללכת לעקוב, גם השראה גדולה בתור עסק שעובד גם היום וגם תוכן מדהים שכדאי. את יכולה לחזור על השם? כרמל אגר, נשים לכם אחרי זה לינק. בעצם כרמל מלמדת כל מה שקשור ביצירת מציאות, בחשיבה שערורייתית, בקפיצות קוונטיות, ויש לה קהילה שכבר עובדת, ואנחנו ככה עובדות צמוד, אני סוג של כזה שותפה בעסק הזה, ובעצם היינו אמורות לפתוח אתגר שקשור לכסף, עכשיו בשבוע הבא. ואז קראת יום שבת, יום ראשון בבוקר כינסנו ישיבת צוות, אמרנו מה עושים? כאילו לא, מה קשור עכשיו כסף? וכרמל באומץ רב אמרה כן, אבל העסק שלי צריך להמשיך ואני רוצה להמשיך, ולקח לנו רגע כמה ימים להבין מה זה הולך להיות, אבל בעצם פתחנו אתגר, לא בשבוע הבא, פתחנו אותו לפני כמה ימים, הקדמנו את המועד שלו דווקא, הרבה אנשים עכשיו דוחים קורסים וזה, אנחנו הקדמנו, ואמרנו זה הזמן לעזור לאנשים, לנשים, דווקא עכשיו לעשות כסף, לראות איך אנחנו מייצרות, איך אנחנו דרך הריפוי של עצמנו והחזרה שלנו לעצמנו, ודיברתם פה להחזיר את הקול שלי, אז דרך זה איך אני ממשיכה להיות ביצירה ובתנועה ולהמשיך לייצר כסף. והאתגר הזה, קודם כל מודל התשלום היה שאפשר לשלם או 111 או 222 או 333 ככה וכן הלאה, ואז זה אפשר איזושהי סוג של בחירה שאתם בעצם הלקוחה לא חייבת, לא החליטו לה, ונרשמו לאתגר הזה נכון להיום 184 נשים. 184 נשים קנו את האתגר הזה במינימום 111 שקלים, זה הרבה מאוד כסף. ואני אומרת, אני שמה את הדוגמה הזאת פה כדי שתדעו שאם יש לכם סיפור בראש על זה שאנשים לא קונים עכשיו, ושאין להם ראש, ושזה לא נעים, ולמי בכלל יש כוח לראות קורסים, ומה עכשיו אני אמכור כי אני לא יכולה, אז יש אפשרות לעשות את זה. אני שמה באמת את הדוגמה הזאת פה לא כדי לנופף להשוויץ, אלא שתראו שאם יש מוצר שרלוונטי לעכשיו, שמועבר בצורה אותנטית וברגישות, ולא אומר, היי, בואו נעשה כסף על זה, אז זה עובד. אני גם אגיד עוד כוכבית, שהמהלך הזה חטף גם המון אש, מכאלה שכן ביקרו את זה שמה את עכשיו מפרסמת, ואת רוקדת על הדם של ההרוגים, של הנרצחים, אז גם לזה נתנו מענה, כרמל בדרך שלה רגישה והעדינה, בלי לרמוס אף אחד ובלי להתלהם, פשוט אמרה, אבל אני פה נשארתי לחיות ואני אמשיך לחיות, והדרך שלי לחיות זה להמשיך ליצור את התוכן שעשיתי גם קודם.
אז אתן ממש מוזמנות לעקוב באמת גם אחרי התכנים, יש המון תוכן שהוא גם ללא עלות בקבוצת כנות רדיקלית, כי זה באמת מלא מלא השראה מהאומץ מהמהלך הזה. אז אני 187, גלה מעדכנת, מספרים עוד עולים. גלה איתנו בצוות וככה יושבת מרפרשת את המספרים כל הזמן. אז זהו, זה רק שתדעו שבאמת אפשר, וגם אתמול עם תום דיברנו גם על המקום הזה של קמפיינים ממומנים, שדווקא עכשיו בעצם הרבה אנשים עצרו. מה שזה אומר שיש עלויות של מדיה של פרסום הם לפי היצע וביקוש. בחגים יש תמיד הרבה יותר אנשים שמפרסמים ואז העלות עולה. עכשיו אנשים הוציאו קמפיינים, סגרו אותם, מה שאומר שהעלות פרסום ירדה בהרבה, בכמעט חצי. אז מי שיש לו מוצר שהוא דיגיטלי, שהוא רלוונטי למכור אותו בממומן, ויכול ככה לחשוב על להעלות את זה מחדש, אני לא הייתי בונה עכשיו מאפס קמפיין ממומן אם אין לכם שם קהלים בכלל, אבל אם יש לכם מוצר כבר, ואפשר לעשות התאמות שהן יחסית קלות, התאמות ברמת התוכן, שהוא לא יהיה נוצצים וחגיגות, כי זה נורא נורא צורם, אבל אם יש לכם מוצר, כן אפשר לעשות את ההתאמות, וכן אפשר לעשות ממומן, וזה עובד אחוז שילים. אז קחו את האופציה הזאת בחשבון. זהו, אני רוצה שנקדיש את ככה רבע שעה הקרובה, לאיזשהו שיח כזה שלנו בקבוצות קטנות, שאנחנו הולכות פשוט לדבר בו על מה הצעד המקדם שאני יכולה לעשות בעסק שלי. נתנו פה המון דוגמאות, גם של תום, גם של הלקוחות שלי, גם של קולגות, ואני בטוחה שגם לכן יש דוגמאות משלכן, ופשוט הרעיון הוא לשתף כל אחת מה היא עושה בגדול, מה העסק שלה, ולהראות אחת לשנייה איך אפשר לעשות כאן איזושהי תנועה אחרת, חדשה, איזשהו צעד מקדם. מי שמקשיבה, בעלת העסק שנותנים לה את העצות, היא ספוג, היא יושבת יפה ושתוקה ומקשיבה ולא פוסלת רעיונות. הרעיון הוא לקבל, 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 ואז לבחור מה מזה אני הולכת ליישם ומה לא ומה בכלל לא רלוונטי אליי, אבל אנחנו רגע מתאמנות בלא לפסול רעיונות, אלא לפתוח כרגע את הראש. תום מאוד טובה בזה, זה משהו, נכון? פותחת כל הזמן, ואז בואו תעשו את המיקס של זה. זה המנגנון. ואני גם אולי אני אגיד רגע משהו אחד, המנגנון אפשר להגיד אם אני אמצא לו איזשהו דימוי ויזואלי, זה רדאר. אני כל הזמן, ולא רק עכשיו, ב10 שנים האחרונות אפשר להגיד, מאז שהתחלתי, כן, 10, להיות יזמת ולהיות עם העסקים משלי, אני כל הזמן קשובה. אני חושבת שכולנו כאלה ברמה כזאת או אחרת, אבל זה כזה, אולי זה ההבדל, זה יכול, בין אחת לאחת יכול להיות מהירות תגובה. אז סתם לדוגמה, בקורונה כשהסופרים התרוקנו, אמרתי לבן זוג שלי, בוא, יש לנו סופר ליד הבית, רוצים משהו מהסופר, נעשה משלוחים. כאילו, במקום רוצים משהו מהודו, רוצים משהו מהסופר. במקום רוצים, בדיוק. הרעיון הוא באמת כל הזמן להבין או להנכיח ולסרוק, אני בגלל זה כל הזמן מחוברת כן לרשתות, לסרוק מה צורך השעה, ומתוך זה לראות אם אני זאת שיכולה לתת לזה את המענה. כן, בעצם מה אני יכולה? זה לא אני. אז בעצם איזה מענה אני יכולה לתת? לא אם אני, אלא איזה מענה אני יכולה לתת לאותו הצורך, ואיזה מענה, אני אוסיף לזה גם לא רק מה אני יכולה לתת, אני נגיד יכולה לבשל, אבל ממש לא מתאים לי עכשיו לבשל לגדודים של אנשים, עשיתי את זה 15 שנה, תודה, הספיק לי, אני אתרום במקומות אחרים. אז אני אוסיף גם לראות מה הצורך שיש בחוץ, ויש המון צרכים עכשיו בחוץ, לראות איך אני יכולה להשתלב בזה, מה אני כן יכולה לתת, ומה אני רוצה לתת. כי כשאנחנו תורמות במקום שאנחנו לא מחוברות אליו, אז הלכה לנו האנרגיה, ואין לנו שום אנרגיה לעשות לביתנו ולקהל שלנו. אז שמרו על האנרגיה שלכם באיפה שאתם כן פשוט וקל לכם, ואנחנו עכשיו הולכות רגע לחדרים, אני מבקשת ממי שנכנסת לחדר שתהיו רגע עם מצלמה כדי שנהיה עיניים ולא מסך שחור, והחלק הזה בכל מקרה הוא לא מוקלט, לא משודר בקבוצה, אז אתן יכולות לדבר בפתיחות,
וניקח לנו, נעשה את זה זוגות או שלישיות? מה אתן אומרות? למה אנחנו? שלישיות. שלישיות. אז נעשה 5 חדרים, וזה החלק הכי מעניין, אז מי שמפחדת עכשיו מה היא צריכה לחשוף וזה, אתם לא חייבות, אתם יכולות רק לתת, רק להיות בנתינה ולא לא לקבל ולחשוף, אבל זה החלק הכי, כאילו יש לכם פה מתנה להיעזר בעוד מוחות יצירתיים, אז אני רוצה לכם מאוד מאוד לנצל את זה. ניקח לטובת זה תעשי עכשיו 4 חדרים, ואנחנו יכולות מקסימום לעבור בין לעבור. חדר לחדר. אז עד כה, בואו נראה רגע, אנחנו ב-20, אז ניקח עד 10 ו-40, 20 דקות, שתחלקו לכם רגע באחת, סיוון, עד מתי המפגש ממש? עד רבע לה, אנחנו נעשה את החדרים, זהו, אוקיי, יש לי נגיד ב-11 עוד. שלום, נגיד שלום ונתפנה לענייננו. תודה. בסדר? יאללה, breakout rooms. רק תאשרו, include co-host, לא. יאללה. ואז תום, את יכולה להיכנס לברייקאוט? נותן לך לברייקאוט. יש 4 חדרים, אני רואה. כן, אבל אני רואה שרוני לא נמצא כאן. רוני, אתה פה? מיכל לא, אז אני מעבירה נעביר אותה אפשר להעביר את ליטל מיכל, את לחדר. מצטרפת לחדר? מיכל עובדיה, מצטרפת לחדר, שנדע אם... כן, כן, את יכולה לשלוח לי שוב? זה פשוט נעלם לי. יכולה? לא, אני לא יכולה לשלוח שוב, שזה אני באסה. יכולה, רגע, חכי. אני אעביר אותה. אולי תעבירי את החדר וזה שלוש. יקפיץ לה את זה שוב. זהו, אני לא רואה את ה... רגע. ליטל ברקן בחדר לבד, אז אפשר להעביר אותה העברתי לחדר. אותה. אוקיי. העברתי אותה ל3, אבל בואו נראה רגע אם זה עבר. הנה, יש. עכשיו זה עבר. ומיכל, נעביר אותך ל3. זה. הגיע? יש. יופי. אז אני רק אוקיי, אז נשארנו פעם אחת... עכשיו פה שתינו. כן. היי, מה נשמע? היי. לכל מי שבפייסבוק, שלום. אני רק פעם אחת סגרתי את זה בטעות, במקום לסגור את החדרים, סגרתי את כל הזום שלי, אז אני... שים לב לא לעשות את זה פעם. אבל הנה, יש לנו כאן, זה בחדר אחד, יש לנו 4. בחדר אחד... ובחדר אחד יש 2. נראה לי את יכולה להפסיק את השידור, לא? כן, אולי נפסיק את השידור ואז... רגע, אז לכל מי שצפן, באנו בלייב סטרימינג בפייסבוק, אנחנו נסיים פה. ואני כאן אגיד רגע למי שרוצה לעקוב, אז יש לתום את קהילת פרנסה, השראה לפרנסה בנדודים בפייסבוק, יש שם את כל הלינקים לקבוצות האלה של המשרות ולאתגר ולכל מה שבכלל לשיחה אישית, מה שתרצו מתום. ואצלי, מי שצופה בזה ממקורות אחרים, יוטיוב וכאלה, אז קהילה שנקראת עושה בפייסבוק, אני סיוון צברה בעברית בפייסבוק וגם אפשר לחפש אותי שם, ואנחנו נתראה בשידור הבא, שבוע הבא.